אוקיי, אז בוא נראה אם זה מקליט. כן, אז אנחנו בשאלה 17 מהדף בזהויות. הסינוס 2 אלפא ועוד סינוס 2 בטא, לחלק לסינוס 2 אלפא פחות סינוס 2 בטא שווה לטנגנס אלפא ועוד בטא חלקי טנגנס אלפא פחות בטא. אז אפשר או להתחיל משמאל או מימין. אם אני מתחילה משמאל, זה נוסחה של סינוס אלפא ועוד סינוס בטא חלקי סינוס אלפא פחות סינוס בטא. אז סינוס אלפא ועוד סינוס בטא זה שני סינוס אלפא ועוד בטא קוסינוס אלפא פחות סינוס אלפא פחות סינוס בטא זה שני סינוס אלפא פחות קוסינוס אלפא ועוד. אז בוא נשתמש בנוסחאות האלה. אז אני מתחילה מאגף שמאל, שני סינוס שני אלפא ועוד שני בטא חלקי 2 קוסינוס שני אלפא פחות שני בטא חלקי 2, לחלק לשני סינוס שני אלפא פחות שני בטא חלקי 2 קוסינוס שני אלפא ועוד שני בטא חלקי 2. אז שימו לב שהשתיים הזה יוצא מחוץ לסוגריים ומצטמצם על ידי השתיים הזה. אז השתיים הם מצטמצמים בתוך הסינוסים והקוסינוסים, והשתיים החיצוני מצטמצם כי זה מכפלה. אנחנו נשארים עם סינוס אלפא ועוד בטא קוסינוס אלפא פחות בטא חלקי סינוס אלפא פחות בטא קוסינוס אלפא ועוד בטא. אז אם אני מסדר את זה טיפה אחרת, יש לי סינוס אלפא ועוד בטא חלקי קוסינוס אלפא ועוד בטא כפול קוסינוס אלפא פחות בטא חלקי סינוס אלפא פחות בטא. וזה פשוט טנגנס אלפא ועוד בטא. וזה, אם אני הופכת, כן, זאת אומרת, זה 1 חלקי טנגנס אלפא פחות בטא. סך הכל אני מקבלת בעצם את מה שרציתי. טנגנס אלפא ועוד בטא במונה, וטנגנס אלפא פחות בטא במכנה. בסדר, אז אני מקווה שזה עזר. אם יש עוד שאלות בקשר לדף 20, אז באמת חשוב שתשאלו. לא דף 20, הדף בזהויות. נדמה לי שזה אצלכם דף 19, אז אם יש עוד שאלות על דף 19 תשאלו, ואם לא, אז אתם יכולים לעבור לדף 20, מי שיספיק לפני שבוע הבא.